נסתכל רגע על superimposition ו-projection. ההבדל בין השניים. אפשר לגשת בכמה נואנסים לזה, רק בצורה הכי פשוטה ופרקטית לחיים ביום יום, שכל אחד יזהה. superimposition, שזה הלבשה, מורכב מ-projection, מהקרנה. כן? זה אומר, ההקרנה היא בתוך ההלבשה. לא יכולה להיות הלבשה בלי הקרנה. בסדר? יכולה להיות הקרנה בלי הלבשה. אני תכף אפרק את זה שיהיה מובן. הלבשה, כשאני מלביש, תמיד אני אהיה אמוציונלי. כשאני מקרין, זה לא מחייב שאני אהיה אמוציונלי. אז אני אתן דוגמה. אני כועס בגלל התנהגות של מישהו, הלבשתי את הכעס שלי עליו, נכון? רק ההלבשה הייתה כתוצאה מאיזה הקרנה של אמונה שהייתה לי בפנים. נכון? זה לא אמור להיות ככה, זאת הייתה הקרנה, זה projection, זה אמונה. ואני כועס בגללו. אני כועס בגלל האירוע הזה, זה הלבשה. אני הלבשתי את הרגש של הכעס על האובייקט עצמו. למרות שלאובייקט או לסיטואציה אין רגש בכלל. אז עוד צורה שנפנים מה זה הלבשה, אני מלביש על תכונות, על חפץ, שלחפץ אין. דוגמה שאני משתמש, זה אני קונה אוטו, אני מאושר. גונבים לי את האוטו, אין לי ביטוח, אני עצוב, אומלל. הלבשתי אושר ועצב על האוטו, החפץ הזה, שזה פח ופלסטיק וגומי. לחפץ הזה אין אושר ואין אומללות. בסדר? עד כאן זה בהיר? זה אומר אני מלביש תכונות על משהו שאין לו. בואו ניקח דוגמאות קצת מהחיים. אני מרגיש שאני אהיה יותר מאושר אם יאהבו אותי. זה אומר, יאהבו אותי, יעשו פעולה מסוימת. אני מלביש את התכונות של עושר על הפעולה הזאת. הפעולה הזאת, אם ננטרל אותה ורק נראה אותה, אין לה שום תכונה של עושר. למה? כי העושר נובע מתוכי, לא קשור בכלל לפעולה. אז אני הלבשתי את משהו שהוא נובע בתוכי על משהו חיצוני, נכון? נניח עולה בתוכי אהבה ואני אומר אני אוהב אותך, הלבשתי את האהבה שבתוכי הופיעה ונבעה עליך. ואז אני אומר אני מרגיש את האהבה בגללך, התבלבל לי כל הסדר, ואז אני אומר אם אתה תהיה לידי אני פתאום ארגיש את זה. לא, יכול להיות שאני ארגיש משהו אחר שיופיע. בעצם אני עשיתי הלבשה, הלבשתי תכונה על משהו שאין לו את התכונה. יותר קשה לראות את זה על אנשים, נכון? כלומר, אני מלביש תכונה, אם מישהו מדבר אליי יפה, אני מאושר. הדיבור שלו, אין בו אושר או אומללות. אני הלבשתי אושר, או יעלבות או אומללות, על המילים שבעצם נתפסו דרך חוש השמיעה. אפשר להחליף את המילה ותרגמתי את הדיבור שלו לכזה או כזה? זה לא אותו דבר, אני הלבשתי את זה. אני הלבשתי את זה, זה אומר, כשקורית הלבשה, אני רגשי, ואני לא רואה שהלבשתי את זה. זה נראה לי כתוצאה ממשהו חיצוני. זה אומר, אני אקח את זה קרוב, אני סובל בגלל התחושה הזאת. הלבשתי את הסבל, את הרעיון של הסבל בתוכי, על התחושה. אם אני נטרל את הרעיון, ונהיה נוכח עם התחושה, אין לה את הסבל, אין לה את ההלבשה הזאת. היא ניטרלית כמו שהיא. Okay? זה הלבשה. אז זה אומר, כשאני רגשי, תמיד אני עשיתי איזה הלבשה.
ניקח הקרנה, לא כל projection שאני מקרין בתודעה, אני רגשי. זה לא אומר שעשיתי הלבשה. אני רק הקרנתי את זה. כן? אז אני יכול להקרין אירוע מאתמול, או אירוע מחר, או אני יכול להקרין חפץ, ואני לא אמוציונלי בכלל. ההקרנה קרתה על גבי מי שאני. רק אני לא הלבשתי שום תכונה מעבר לזה. זה אומר, אני יכול להקרין כיסא. ברגע שהוא שלי, הלבשתי עכשיו משהו על הכיסא. ברגע שיקרה משהו לכיסא, אני כבר אהיה מושפע. אז כשאני הלבשתי משהו, מה עשיתי? קשרתי את עצמי אליי. זה אומר שכל הקרנה, זה אומר שכל הלבשה היא גם הקרנה, רק לא כל הקרנה היא גם הלבשה. נכון, כי אני חייב להקרין את הכיסא, ואז להלביש שהוא עושה לי, הוא גורם לי טוב. הוא שלי, הלבשתי עליו עוד תיאורים של הכיסא עצמו, אין, הוא לא אומר שהוא כיסא אפילו. אפשר לעבור מהלבשה להקרנה בחזרה? אני, לא, יש לי להתיר את ההלבשה. להתיר, על ידי התרה. כן, זה אומר, אם משהו מולבש, אני חייב לנוע ול... אני לא יכול אחרת בשום מצב לראות כשההלבשה קורית, היא מכסה, היא מעברת אותי. זה אומר, יש לי לנוע יותר פנימה. ואז אני הולך, כשאני נע חזרה לאמונה, אני עובד עם ההקרנה. זאת אומרת, הקרנה היא קומה שנייה. שניהם הם קומה שנייה. אבל הלבשה... שניהם הם קומה שנייה, רק אחד סיבה ואחד תוצאה. ההקרנה היא הסיבה, התוצאה היא הלבשה. ההלבשה לא יכולה להיות בלי הקרנה. הקרנה יכולה להיות בלי הלבשה. זה אומר, אני יכול להקרין משהו בלי להיות בתגובה אליו. וברגע שאני הלבשתי את זה, אני כבר בתגובה. אני גם לא יכולה לראות את ההקרנה אם יש הלבשה. נכון. ההלבשה מסתירה לי את ההקרנה, וזה מה שאם נחזור פרקטי, בכעס. הכעס מסתיר לי את הרעיון שגרם לי לכעוס. חוסר הנוחות בתוכי בסיטואציה מול אנשים גורמת לי לא לראות איזה רעיונות יש לי. שאני משמרת בשביל שהם יתפסו אותי בצורה מסוימת. זה יכול להיות שההקרנה נותנת לי את היכולת לראות את האחרת? לא, נעזוב כרגע את האחרת. נעזוב את האחרת. אני יכולה להוריד את הלבשה? את הלבשה. רק אם הלבשה בעצם היא עוד כיסוי נוסף, נכון? אם זה בתנועה, היא עוד תנועה החוצה, יש לנו לחזור תנועה פנימה. יש להתקרב, זה כבר יותר רחוק, נכון? כי אני אומר, האושר שלי תלוי באותו רגע אם יהיה לי אותו או לא יהיה לי אותו. זה אומר, אני לקחתי את זה והתרחקתי כבר לאובייקט חיצוני. על משהו שהוא הכי פנימי, האושר בתוכי הוא אינט, הוא בסיסי ראשוני, הוא לא חיצוני. אני גם אם הייתי יכול לחוות אושר מהאוטו, נניח אם היה לאוטו אושר, איך הייתי מוציא את זה וחווה את זה בתוכי? אני לא יכול, נכון? אני לא יכול לחוות שום חפץ, לא חיצוני, אני לא חווה חפץ חיצוני. כל מה שאני יכול לחוות זה את השדה של הגוף, ובשדה של הגוף אני בעצם מתרגם את החוויה מנטלית. זה אומר, אם זה היה בחוץ אפילו, באוטו, איך הייתי מעביר אותו לחוות את זה בתוכי אצלי? לא יכול, בלתי אפשרי. נכון? זה אומר, כל נובע מתוכי ואני מלביש אותו החוץ החיצונית. כל הסדר התבלבל פה. ברגע שהלבשתי אותו חיצונית, באותו רגע אני מאמין שזה בגלל החיצוני, וזה לא בכלל משהו פנימי. זה היה ככה,
הסדר התבלבל, וזה עכשיו פתאום, זה מבעינה אליי, משפיע עליי. אני בתגובה לזה מבחוץ, וזה לא נכון. זה רחוק ממה שבאמת קורה. התפיסה של אוטו זה לא עצמה הלבשה? זה הקרנה. הקרנה? הקרנה. אני אתן דוגמה. כן. תשבו עם עיניים פקוחות לרגע. עכשיו, תנו לעין לנוח על האובייקט. לראות איזה אובייקט העין קולטת, תופסת. בסדר? כשאתם מזהים את האובייקט, זה הקרנה. אם התשומת לב נע יותר פנימה, או תחכו שיש, יופיעו כל מיני מחשבות. כשיופיעו כל מיני מחשבות, אני לא שם עליה. בואו נחזור, כי אני עצומת לב נע. תנו לעין לנוח על אובייקט. שבעין נחה על האובייקט, אם אתם מזהים מה העין תופסת, זה הקרנה. עכשיו, תעזבו את מה העין תופסת, ותראו אם איזה מחשבה מופיעה. תמתינו באמת לראות איזה מחשבות או מחשבה מופיעה. אולי אין מחשבה עכשיו, יש איזו נוכחות שקטה, שהיא בעצם הנקודת פתיחה, נקודת ההתחלה, שממנה מחשבה מופיעה. ותמתינו לראות מתי יש תנועה מנטלית. זה אומר, תשומת לב מכונסת פנימה. עכשיו אולי אתם תזהו את המחשבה שבעצם היא מקרינה או זיכרון או מחשבות שהן לא רלוונטיות. כל מחשבה היא הקרנה. ואז תבדקו אם אתם מזהים מה העין קלטה, מה היא קולטת. ברגע שאתם מזהים מה העין קולטת, זאת הקרנה הראשונה של החפץ שנקלט פתאום, שקודם לא נראה. אוקיי, בואו נעצור. רוצים לשתף כל אחד מה הוא זיהה? ומה שחשוב זה החוויה בתוכו, כן? תמיד לחזור לחוויה בתוככם. הסתכלתי על העציץ ועל העלים הירוקים, ואז חשבתי שזה ירוק מאוד חי, ואז העלה השני יש בו גם חום וגם ירוק, וחשבתי, הנה, אפשר גם... ירוק וגם חום, גם חיים וגם התבלות באותו עלה, באותו... ולקחתי את זה גם... אוקיי, ו... ואז חשבתי את זה בפלסטיק, לא מתאים, וכל מיני. אז בעצם
נשארת סביב האובייקט. ראית שכל המחשבות האלה את תקרנת? כן. את תקרנת. בעצם זה לא אמר שום דבר. הוא לא דיבר. כן. אז את תקרנת את זה, זה ההקרנה. עכשיו, היו לך מחשבות אחרות, או זה הכל נשאר סביב זה? זה היה סביב זה, אבל ברחה לי המחשבה שאולי מאוד קל לי לזהות על חפץ, שזה מחשבה שאני מקרינה, אבל על בן אדם זה יותר... בואי נשאר קודם, נזהה איפה שקל לזהות, נכון? אוקיי. כי מה המחשבה היא פעלולנית. פה קל, אז לא משנה, אז אני אלך למקום שהכי קשה, זה בלתי אפשרי, אז אני קשה. אז אני אשאר בלי לראות. בוא נראה איפה קל, ומהקל נוכל לראות איפה היא מטעתת במקום אחר. שזה, אני מדמיין שזה קשה, זה רק אותו דבר. אוקיי? אז, אוקיי, בוא נשמע עוד דוגמאות. כי זה היה לשאלה, האם כשאני תופס מישהו, האם זה בעצם הקרנה? הלבשה. אוקיי. הלבשה זה, זה, זה רגש. אוקיי? אז אם נראה, בוא נשמע מה עוד מישהו חווה. אני הסתכלתי, התשומת לב הייתה לשטיח, רק הייתי משטח לבן. אוקיי. והיה שקט מוחלט, לא היו מחשבות או שקט. אוקיי, ואז בוא נראה מה, נפרק רגע מה באמת קרה. חווית שקט, העין המשיכה לקלוט. רק את לא ידעת מה היא קולטת. אוקיי. אם ידעת מה היא קולטת, הקרנת את זה. היו רגעים שזה היה רק כמו שזה היה, ואחר כך היה כן הלבשה שתית. הקרנה. זה ההקרנה. רק. בהקרנה הזאת בעצם מה שקורה, כן? קוראת הלבשה של שם מולבש על צורה. נכון? אז השם, השם... שם הצורה זה לא הלבשה? כן, רק אני אומר, יש עוד רובד. יש הלבשה שבעצם אני אמוציונלי. ההקרנה, בהקרנה היא בעצם, אפשר להגיד שהיא מלבישה, או היא מקרינה שם על צורה. נכון? זה הקרנה. זה הקרנה. השם והצורה זה הקרנה. בטח, שם וצורה זה רק הקרנה, שהיא בעצם מולבשת על מי שאני באמת. נכון? רק לא רואים את זה, כי זה נראה על חפץ, וזה כאילו בגלל החפץ. אז הבחינה הייתה בשביל כולנו לזהות שכשהעין ממשיכה לקלוט ואין, אני לא יודע מה אני... מה העין קולטת, זה אומר אין הקרנה. עכשיו, המחשבה יכולה להקרין מחשבות אחרות בכלל. לנדוד לתוך הקרנה של מחשבות אחרות. רק כשאני קולט מה העין קולטת, אני מקרין את זה. בלי לשים לב. זה הקרנה, כי עובדה, אם לא היה לי את המחשבה שהקרינה, לא ראיתי את זה. אם היא הקרינה משהו אחר, או אם היא הקרינה אפילו על הדבר כל מיני מחשבות, היא זזה מהדבר, נכון? כמו בעוד שיקופית, עוד שיקופית, עוד שיקופית, היא זזה מהדבר. רק רעיונות על... כן? אוקיי, עוד מישהו? שאלה. קרה לי... תשארי לך הבעיה. לא, זה בדיוק מה שמוזר לי, שכאילו כעסתי על מישהו, אבל לא הרגשתי תחושה. כאילו מילים נאמרו בלי... ואני לא אתקשך את זה. אז את יכולה לחזור רגע בזיכרון לזה? לסיטואציה. אני חוזרת לזה, כאילו לא הייתה שם... זה מה שאני מנסה לחפש, אם הייתה שם תחושה או לא הייתה שם תחושה. בואי תבדקי, מה חווית? חווית התרחבות או התכווצות? ההיגיון אומר התכווצות. לא, תלכי להזיק, תלכי את. הרי את תראי את התמונה המנטלית שלו. אוקיי.
מחביץ'. תלכי למקום שאת זוכרת התרחבות ובטיחות. מה שקורה, ככל שהכל נהיה מזוכח יותר, אז אם כעסתי פעם והאדם עלה לי לראש וכולי רעדתי, פתאום אני מתעצבן. עדיין זה כעס, רק זה נהיה יותר מעודן, יש לי לזהות את זה. הכל נהפך להיות יותר מעודן, נכון? כי מה שהיה טעון כבר, אוקיי, אין לו יותר אולי כל כך הרבה כוח. אז הוא יתבטא אפילו, אוף, מה זה? אז אולי אין כבר תחושה פיזית, רק יש שם מחשבה שעברה, כן? והמחשבה הזאת היא בקונפליקט עם מה שקורה. אז זה הנואנס, זה אומר תהליך של הזדקחות, יש לזהות את ה... את הרבדים, בגלל זה אנחנו מסתכלים על מה זה הלבשה ומה זה הקרנה, וכזו שזה הכל בעצם בתוך עולם המחשבה, יש נואנסים שהם מופשטים, שהם קורים כל כך מהר, שרק כשאני יורד להתבונן פנימה לתוכם אני אוכל לזהות את זה, וככל שאני אזהה את זה, זה יתגלה, זה ייחשף בפני יותר, זה יראה, אם לא אני עיוור בתוך זה, אני לא רואה. אוקיי, בואו נחזור. עוד מישהו רוצה לשתף על מה הוא זיהה? משהו עלה, על התהליך של ההלבשה. אני חושב שהצלחתי להבין ולראות לרגע שבעצם אני מלביש את התחושה של הכעס, עושר, לא משנה, התחושה הפגשית על החפץ, שזה בעצם בא ממני. ואז אני שואל את עצמי, הרי יש דברים שלכאורה אני אוהב, יש דברים שלכאורה אני לא אוהב, אבל אם זה הכל בא ממני, זה בעצם לא קשור לדבר, אז למה יש דברים שאני מלביש עליהם, שאני לא אוהב, דברים, אתה מבין מה אני שואל? כן, כי זה העדפות, זה מה שבעצם האני, שמדמיין את עצמו, האגו, כישות נפרדת, הוא נע בין רוצה הנאה ונמנע מכאב. אז מה שאני אוהב זה הנאה, מה שאני לא אוהב זה כאב. מה שנכון זה הנאה, מה שלא נכון זה כאב. אבל אם אני מקרין את ההנאה על הדבר... אני כבר הלבשתי את זה. אני מקרין ואחרי זה אני מלביש. מה זה אומר? אני מקרין אותך קודם, זה ישר קורה, ואז אני מלביש שאתה השפעת עליי. אז אני שואל, למה אני מלביש דברים חיוביים, אם זה באמת לא הדבר שגורם לי להרגיש טוב או לא טוב, וזה הכל בא ממני, אז למה אני על דברים מסוימים מלביש תחושות חיוביות ועל דברים אחרים תחושות שליליות? כי זה התנועה. זה לא קשור לזכרות. זה ההרגל בעצם. אתה רגיל... בניתי את עצמי לאורך השנים. כגוף פיזי. אז אתה נותן לתחושה כזאת טוב ולתחושה אחרת רע. רק אם תראה, אפילו על אותו דבר אתה יכול להלביש... נכון, פעם טוב ופעם רע. כן, אני נותן דוגמה של נעליים. אני רוצה לקנות נעליים, באתי לחנות, זה הנעליים ש... אחי, אני אוהב, בחיים זה מה שחיפשתי כל חיי. אני בא וזה מסתובב סביב הנעליים, אוף, יקר, איך אני אקנה את זה? טוב, אני אלך הביתה, אני אראה איפה אני אוכל לארגן קצת כסף וזה... ארגנתי כסף, אני מה זה מאושר? כי אני יותר קרוב למה שאני מדמיין שאני רוצה, נכון? אני הולך לחנות, קונה את הנעליים, או שחיוך, אני אומר, אפילו אני לא מבזבז זמן, אני הולך לשים אותם עליי, ואני אשאיר את הנעליים מהשנות בחנות, אני לא צריך אותם בכלל. אושר, יוצא מהחנות, מסתובב בעיירה, מאושר, חבר, פוגש אותי חבר, אומר, בא לך, היום יום שבת, בוא נלך הייקינג קצת. אני אומר לו, בטח, יש לי נעליים חדשות. אנחנו מתחילים ללכת, שפשף לי הנעל, קורע לי את האור. אותה נעל שגרמה לי אושר,
עכשיו אני רק אומר למה השארתי את הנעליים בחנות. איך אני נפטר מהנעליים האלה עכשיו, כרגע, רק להוריד אותם מהרגל. כן, שפשף. ואנחנו הולכים במקום שהוא שדה וקוציאים, ולא, אני לא... אז אותה נעל שגרמה לי אושר לרגע, אחרי זה גרמה לי לסבל. אז בעצם זה ההרגל, כי אני בעצם מלביש את זה על החפצים של העולם. החפץ הראשון שאני עושה את זה עליו זה הגוף, ואחרי זה אני עושה את זה על כל החפצים, וזה על ידי העדפות של האני האשלייתי של האגו. כך הוא בעצם בונה את עצמו, שהוא מזדהן, הוא אוהב סגנון כזה, אז הוא אומר משהו על עצמו, כאילו. ואז אם אומרים משהו על הדבר הזה, לא טוב, זה כאילו הוא נעלב. זה פוגע בו. בו. כי זה הזהות שלו. כן. הזהות שלו בנויה על האוהב את זה, לא אוהב את זה. כן. ואז גם הוא פוגש מישהו אחר, ואם הם אוהבים אותו דבר, הוא אומרים, יש לנו חיבור. חיבור. ואם אנחנו לא אוהבים אותו דבר, גם אנחנו יש לנו חיבור. מאוד רעוע. זה יותר חזק. החיבור הזה מאוד רעוע. הוא לא מחזיק, כי הוא משתנה. הוא על פני העדפות, ומה שהעדפתם בגיל 3, אולי אתם לא מעדיפים היום. אני לא רואה אף אחד משחק עם מכוניות כאלה. אולי עם הנכדים, רק אז כבר אין לכם את העדפה הזאת. זה רק נראה שהעדפות משתנות, ומה שקורה עם החיבור בין אנשים מתבסס על זה, פתאום האדם אומר, מה זה? יש לה עדפות שונות, כשהכרתי אותה, ולי יש לך עדפות. מה זה? אנחנו כל אחד הולך לכיוון אחר. זה בגלל שהחיבור שלהם לא היה יותר גבוה, זה חיבור של ידע. ידע בעצם מחבר בין שני בתודעה, בין שני אנשים על רובד של מה זהה לשנינו. אותו מנגנון, ההתניות שונות, זה מולבש על סמלים אחרים, רק אותה הלבשה קורית בתוכנו. זה מה שקורה פה, בעצם מי שבאמת רואה בתוכו, הוא רואה שאותו מנגנון, אותו דבר משחק אצל כולם. אני אולי סרקסטיק, איך אומרים? אני מתבדח על זה, כי אני לא מתייחס למנגנון כדבר אמיתי. ואני לא יכול יותר להאמין שזה אני, כי החוויה של עצמי היא לא זאתי. היא לא מנגנון שמשחק, זה לא איזה מחשבה ש... זה לא. אז אני מתייחס את זה בהתאם. אני לא יכול להגיד, אוקיי, כן, זה ממש רציני. ואני רואה שזה לא, ואני גם חווה את זה כמשהו ממשי. אז זה, הידע בעצם מאחד ולראות מה זהה אצל כולנו. האגו עסוק בלראות מה שונה מאחד מהשני, נפרדות. כך הוא מפריד, מבדל, כן? בין האובייקטים. רצית על חוזרים, הקרנה והלבשה. Superimposition וprojection. אז מה שראיתי זה העיניים נחו עליך, ואז כשהייתה התכנסות, אז בעצם כל מה שראיתי זה מחשבות אם היו, ואם לא היו אז זה היה רק חוויה, וכשיש רק חוויה אז בעצם אין את החושים, אין את התפיסה של החושים, ואז התשומת לב יצאה לקבל הזה. ואז בעצם ברגע שהיא יצאה, אז היה זיהוי של משהו. זה כבר הייתה הקרנה. זה הייתה הקרנה, ואז שוב עצומת לב עברה, עצומת לב גם עברה פנימה, כמו שאתה לפעמים מצביע לתוך העין, אז גם ברגע ש... נכון, לפעמים אתה מצביע להסתכל על העין מבפנים, אז גם החפצים נעלמו, וכל מה ש... איפה שהתשומת לב הייתה, שם זה מה שקיים. זה גם ממחיש שמה שאני קורא למישהו בחוץ, אם התודעה לא מקרינה אותו, הוא לא קיים מבחינתי. עכשיו, מה קורה? בגלל שכשהיא מקרינה אותו, היא מסונכנת עם החפץ.
כן? כי זה נראה כאילו זה בחוץ. רק התודעה היא, אין, היא לא בחוץ או בפנים. זה רק תודעה. כל מה שאנחנו קולטים ביקום זה תודעה, כן? בחוץ בפנים זה רק בגלל שאני חושב שאני גוף פיזי, אז אני אומר, מחשבות בפנים, ואז חפצים בחוץ. רק החפצים הם בעצם הקרנה של, של התודעה עצמה. אז אם אנחנו חוזרים להלבשה, ברגע שאני אמוציונלי, תזהו שאני בעצם כבר הלבשתי. הלבשתי תכונות, או רגשות, או מחשבות נוספות על הדבר שאין לו. אין לו. כן. אני הסתכלתי על העין של העץ שם. גם אז בתחילה הזיהו של הדבר עצמו עם השם ואז עלו מחשבות, אז הקרנתי מחשבות במקומות אחרים ואז הרגע לא היו מחשבות וגם לא חושים כי גם לא שמעתי אותך ואז פתאום שמעתי אותך ואז עכשיו שדיברת, הלבשתי זיהיתי בעצם שהיה קצת אשמה, אז שרגע, אני עכשיו אמור להיות מרוכז, אז לשני אחת זה היה מאוד רגעי, עלתה אשמה, שאני לא ממוקד. ואז שוב, עוד פעם, ואז באמת אפשר, ועכשיו אני יכול לראות שהייתה בעצם הלבשה, ובעצם הלבשתי הצלחה או לא הצלחה, או אשמה על איזה משהו שם. על, על איזה ההלבשה הייתה בעצם, מה אתה אמור או לא אמור לעשות, וזה לא פגש את זה, אז הרגשת את האשמה. אז זה היה אמור לעשות משהו מסוים מול הדבר הזה. אז זה יהיה מול איזה חפץ או סיטואציה מסוימת. זה יכול להיות גם מול עלה או מול... זה לא כל כך משנה. אז מה אנחנו צריכים לעשות עם אחרי שהבנו את זה? שלזהות שאם את רגשית, זה אומר את מלבישה תכונות על משהו שאין לו. יש לך ללכת לראות אחורה. בעצם אם מישהו מעליב אותך, מה קרה שם? אני הלבש, כאילו הוא בן אדם סתם בפני עצמו, ואני הלבשתי מחשבה שאומרת שהוא לא צריך לדבר עליי כך. זה עוזר בחקירה כאילו? גם, כן, זה גם מראה לך שיש פה טעות. את הלבשת משהו על אותו התנהגות שאין לה התנהגות הזה. מה זה אומר? באותו רגע הלבשת העלבות, נכון? את נעלב כתוצאה ממנו. ממה שהוא אמר. רק מה שהוא אמר, נניח הוא היה אומר לי, לא הייתי נעלב. הוא אמר לך, את כן נעלב. אם היה הילבות במלל הזה, שנינו היינו נעלבים ביחד. מכיוון שאני או מישהו אחר חווה משהו אחר, ואת חווית משהו אחר, את זאת שהלבשת את זה עליו. אם את מבינה שאת הלבשת את זה, את יכולה להתחיל, כמו שאת הלבשת את זה, לקחת את זה ממנו. כי ברגע שהלבשתי את זה על משהו, נתתי לו את הכוח, נכון? רק אין לו את הכוח מלכתחילה. אני נתתי לו את הכוח, אז אם נתתי לו את הכוח וזה גורם לי סבל, אני אקח את זה ממנו שאני אשתחרר מהסבל הזה. זה יחזיר אותי חזרה אליי להבין שזה לא הדבר בחוץ. זה נראה לי, אני תמיד, כשאני רגשי, זה הנקודת פתיחה שלי, נכון? אני רגשי בגלל משהו חיצוני. זה כמו השאלה, מי אני בלי המחשבה בעצם? אם יש הלבשה, השאלה הזאת לפעמים היא לא... היא לא מספיק, היא לא חודרת, כי היא מופשטת. נכון? כשיש הלבשה, יש לי לבוא עם כלי שהוא יהיה יותר... יותר מסיבי, וזה יהיה הצהרה ושאלה, כן? כי לשאול, ברגע שאני הלבשתי, אני מזוהה עם זה, ויש רגש,
אני מאמין שיש מישהו נפרד שם, ישות נפרדת. קשה לי לחפש אותו. כי אם אני אצליח לחפש אותו, מכיוון שהוא לא קיים, מה שיתגלה לי זה מי שאני באמת. רק בגלל שהוא נראה לי אמיתי, כי אני בעצם, אני אומר, אני רגשי, אני בתגובה. כלומר, הדיבור קורה on behalf, איך אומרים? בשם איזה ישות נפרדת. אז אם, ואז זה נראה כאילו יש שם ישות נפרדת, יש לי קודם כל ללכת ולראות מה הקרנה הייתה, מה ההלבשה הייתה, איזה אמונה זאת הייתה. אני הולך לאמונה, ואז אני אוכל לחזור ולראות האם יש בכלל מישהו שמאמין. מי הוא? איפה הוא? כן, ובהיר. בגלל שהיא תנועה החוצה, אי אפשר לעשות קפיצה. למה? כי בתנועה החוצה יש כיסויים, נכון? זה אומר, יש לי אותה תודעה שנעה החוצה, כאנלוגיה, יש לה לחזור אותה, דרך אותם כיסויים חזרה פנימה. היא לא יכולה לעשות קפיצה, כי היא בעצם זה, הלכתי ככה, אני אסתובב, לחזור, אני אצטרך לפגוש כל מה שהלכתי דרכו, נכון? זה אומר, יש לי לחזור דרך הכיסויים פנימה. והכיסוי זה הלבשה, הקרנה וכיסוי בתוך עצמי. ואם זה הרגשות שלי, אמונות שלי, אני מאמין ומי שאמין. אני, אמונות שלי, כן, זה כבר תנועה יותר רחוקה, ואחרי זה אמונות שלי מייצרות תמיד רגשות שהם שלי, שהן מתבטאות בגוף הפיזי. עכשיו יש לי לחזור. רגש, אוקיי, לזהות אותו. עצם זה שאני עם הרגש, כמה זמן יש להיות עם רגש? מספיק לכמה שניות. זה לא זמן, זה רק לשים לב. כן? רק לשים לב. זה כל מה שנדרש. יש אשליה שאני אמור להיות עם הרגש, עד שהוא עובר, אתם לעולם לא תצליחו. מי שיצליח, אני רוצה שילמד אותי איך, אני מוכן לבדוק את זה. למה אי אפשר להצליח? כי זה מיד מתפוגע. זה מעצים אותו, ככל שאנחנו בו יותר, אנחנו מעצימים אותו. לא, לא בגלל זה. תשומת לב נעה. גם התשומת לב נעה, ואם אני אשאר עם הרגש, בגלל שהתחושה היא בתנועה כל כך מהירה, היא תנוע, אז אני לא יכול להגיד שזה כבר רגש. אם אני מזהה עדיין שזה רגש, זה אומר אני מקטלג ובתגובה, מקטלג ובתגובה, מקטלג ובתגובה. אז גם ברחתי מהרגש. כן? לכן, גם כשעבדנו עם התחושה, גם אם יש איזו תחושה לא נעימה, אתם נמצאים רגע עם התחושה וממשיכים לסרוק. לא נשארים שם. כי התחושה היא בתנועה כל כך מהירה. זה בעצם בודה או דיברו, הוא דיבר, קרא לזה קלפס, שזה החלקיקים, סבתומים, חלקיקים מאוד מהירים שהם בתנועה כל כך מהירה. זה שזה נראה דחוס, זה בגלל שיש תגובתיות מנטלית לדבר הזה. יש, זה משהו מנטלי בכלל, זה מתבטא כהשתתפות בגוף. אז כמה זמן נדרש להיות עם התחושה? רק להיות תשומת לב, כן? את התשומת לב על התחושה, ואז ברגע שהתשומת לב על התחושה, אם קטלקתם את זה, ישר יש, אם מועצמת, אתם תעברו, תראו איזה תגובתיות קורית לזה. אם אין קטלוג, אז התחושה ניטרלית כמו שהיא, אין תגובה, ואז בעצם אתם עוזבים את התחושה, או שמפנים תשומת הלב לעצמכם, או שאתם, ואני קורא לזה בהמתנה. מה זה אומר? מנקודת המבט של זה שלא זז, אתם ממתינים, לא בציפייה, עד שמחשבה מופיעה. כשהיא מופיעה, אתם יכולים לבחון אותה. ואתה אמרת במדיטציה שעושים, שאם התחושה נשארת ונשארת וקשה לעשות את המדיטציה, אז
נתת כל מיני דברים, כן, איך למשל להסתכל על זה מבחוץ ולא להגיב. אז אם קשה לי עם התחושה, אם קשה לי עם התחושה, למי שקשה זה איזה אני שבתגובה לכל מיני מחשבות, נכון? אז בוא נבדוק איזה מחשבות. אז אנחנו יכולים לגשת למחשבות האלה בהצהרה ושאלה, הצהרה ושאלה. בתוך המדיטציה? בתוך אותו אירוע שזה קורה. אני לא רוצה להגביל את זה למדיטציה. מה זה קורה אם מישהו אומר לך משהו, ועכשיו קשה לך עם התחושה, ואת מתחילה לראות, ויש לך תחושה לא נעימה, ואת באמצע העבודה, תגיד, פוס, רגע, אני צריכה לשבת במדיטציה? לא, יש לך את ההזדמנות עכשיו. לעזוב את כל מה שקרה, כן? ברגע שאת יכולה, ולהתחיל הצהרה ושאלה, לראות איזה מחשבות, אם המחשבות הן אמיתיות, מה הפרשנות, איך פירשת את מה שקרה, מה זה אומר, האם את מדמיינת את כל זה, האם דמיון זה דבר אמיתי, מה את באמת חובה, בלי מחשבה. גם במצב מאוד לכאורה שהמחשבה אומרת קשה, תשחקו ותבדקו, אוקיי, מה אני חווה בלי מחשבה עכשיו? אתם לא חווים את עצמכם? הרי זה שאין לו שם ולא צורה, הוא הרי יכול לקבל כל שם וכל צורה ולהישאר בלתי משתנה. זה אומר, כל חוויה פיזית, מי שאני אחד עם החוויה הפיזית. אם אין קטלוג, אז הביטוי של עצמי התבטא לכאורה כחוויה פיזית כזאת, רק אם אני אסתכל יותר פנימה לתוך זה, אני אחווה שהחוויה בתוכי לא זזה, והגל נע בתוך זה שלא זז. כשהחוויה היא בנפרדות, אבל זאת אומרת, אז אני חווה את עצמי בנפרדות. אם אני חווה את עצמי בכאב. כאב זה כבר קטלה. בתחושה. זאת החוויה הזאת היא של עצמי. אוקיי. אבל שעדיין בנפרדות. איזה נפרדות? כי ברגע ש... זאת אומרת, זה כבר אני, גוף פיזי, חווה... חוויה פיזית. רק אם אתה לא מקטלג את זה ויש רק חוויה. בלי אני חווה. אז אני שואל את עצמי, אני לא יודע להגיד, לא יודע לענות על זה כרגע, האם אני יכול לחוות מבלי שיהיה שם אני? אם אני יכול לחוות תחושה מבלי שיהיה שם אני שחווה? יש, יכולה להיות חוויה בלי תחושה של אני חווה. יכולה להיות חוויה בלי תחושה של המחווה. בטח. זה בעצם גם החוויה כשאתה חווה את עצמך, לא? כן. השאלה אם אני יכולה להיות תחושה בלי ההזדהות הזאת, אני חווה. תחושה. כן. לא חוויה. כן. אז באנגלית, ואפשר להגיד את זה גם בעברית, זה תחושת האני שהיא לא מחשבה. שזה בעצם עצמו, כחוויה, בטח. וזה חוויה ממשית, זה אומר, אף אחד לא יכול להכחיש את החוויה הזאת, כי כל ההכחשה שלה תהיה מחשבה בתוך החוויה עצמה. אז אולי בהתחלה נראה לכם כאילו זה מופיע בתוך הגוף. זה לא נכון. זה מופיע בתוך עצמכם שהוא חסר גבולות. זה פרשנות מוטעת בהתחלה, כי יש שם עדיין תחושה של אני נפרד, היא זהות. רק התחושת האני הזאת, היא לא נפרדת, זה אתם עצמכם. יש להכיר בעצמכם, בתחושה הזאת, שזה אתם. על התחושה הזאת בעצם בנוי האגו. כן. זה בנוי, הוא כאילו לוקח את התחושה האמיתית ומנחס את זה לאיזה משהו... בגלל שזה תחושת אני, שהיא לא מחשבה, מופיעה המחשבה אני, שזה האגו, והוא אומר, ואז הוא מקבל ישר את התחושה.
כן, כי זה השתקפות של האור, השתקפות של האור, ואז אני אומר, הנה, אני חש את עצמי. זה עצמי, המחשבה אני זה עצמי, כי הם לא, עכשיו הם נראים זהים, לא שונים, אותו דבר. ואז הוא אומר, כל עכשיו, כל דבר שאני חווה, למרות שזה החוויה של אני, זה אני, אני מנחס אותה אליי, ואז בגלל שאני גוף פיזי, אני מעדיף חוויה כזאת ולא חוויה כזאת, שום חוויה לא יכולה להיחוות בלי החוויה של עצמכם. לא יכול, זה חייב להיות על איזה בסיס של משהו. בגלל זה, ככל שאתם חווים את עצמכם,